שלום, שלום וברוכים הבאים, ערב טוב, גוט מורגן, גוט שבס, שלום לכם, קהל יקר, ברוכים הבאים לתוכניתנו המהפך. והיום, הנה, אתם כבר שומעים את האורח הראשון שלנו, בבקשה להיכנס לבמה, קבלו אותו. אני מבינה שאתה עגל. זה נורא מרגש, עוד לא הייתה לנו בתוכנית כזאת פיגורה, כזה עגל רך, תסתכל עליי רגע, עם כאלה קלברני אויגן, מתוק. אני מבינה שאתה מתמודד עם בעיה מסוימת, ולכן הגעת לתוכנית שלנו, ספר בבקשה לקהל מה הבעיה. סיז עזוי, לצן אובי כפר שטנן, אז מבית מכבל, נו, שכן. יפה מאוד. זאת אומרת, נורא והיום. אתה יכול להיות יותר ספציפי מתי זה יקרה? איכבש נשת מהר כל הרלי דיבורים עם שטל. שמועס, הנה בו חרום, אפשר צווי בת. מנשן אובל ליב ויחפלש פון איון קלבר נשמוס קליף פון הגרוישן אוקס. מה שנכון, נכון. אין כמו בשר של עגל רך, זה נימוח בפה כמו חמאה, זה חמוד, אתם זוכרים את הפרסמת הזאת? עגל רך, עגל רך, למה לא קנית לי עגל רך? פתחת מקרר, שולפת אריזה, עשיתי בשבילך עגל רך, סימן שהבשר מצוין. לא, ממי, אל תבכה, אל תבכה, בוא תתקרב אליי. בוא חמוד, אני לא אוכלת, בוא. איך עושה פרה? איך עושה פרה? לא. הפרה עושה ככה. לא, אבל תקשיב, תקשיב, תרגע, יקירי, תרגע. איך קוראים לחזירת? טייק אווי. לא, סתם. אתה הגעת למקום הנכון, כי אנחנו כאן נעזור לך. יש לנו כאן מאמנת מיוחדת שהיא מומחית לחיים מאוזנים ולאסרטיביות דינמית. הבנת? קוראים לה, היא תעזור לך להתמודד עם הבעיה שלה, שלך, גילה, אין בעיות, היא מושלמת, קבלו בבקשה במחיאות כפיים את גברת שוורבל הויכפליאן. שלום, שלום, תודה, תודה, זה גוט, זין דונו חמור. מה? הכלב, אירסנט טוק, הכלב. יום, אופן פישי. En el mar, toda la familia, Argentina, Israel, el barco, Hoy, veje carne, mañana asado. Schein genug mit dem Smalltalk, lassen wir sich nehmen gleich zu der Sache. Hör sich zu. Ob du willst, mir soll dich dacke nicht schächten, es ist doch nur ein Sach, was du musst tun, fliehen. Aber kann ich fliehen, kein Kälbe. Narisch Kälbe, das ist alles bei dir im Kopf. Willst du fliehen, kannst du fliehen, verstehst? Oh, ich seh, Madim, Madim auch die Kolpa mechadasch. Kein Fliegel, ob ich hafile nicht. Man darf nicht kein Fliegel, man darf nur konzentrieren sich und glauben. Oh, se antem. Nu, otem tiefer rein. Und mit die Hand. Gicher, schneller. Und jetzt heb auf die Fies. Heb auf die Fies. Spring. Nu. Oh, ich weiß nicht. Was für ein Klotz, was für ein Jutzlich. Besser sollst du werden, was gicher ein Hamburger. Oder ein Steak. Ich ein Steak? Hamburger? Kish kebab, ich betach, ich will nicht helfen. Oh, oder so. Jetzt sehe ich, dass du hast gefunden, deinen innerlichen Willen. Nicht im Amin, nur im Fachet. Seu, sehr spät nicht da. Hasta la victoria siempre. Ja. Das wird öfter dir euch helfen, zu geben ein bisschen Mut. Mut? Ja, Mut. Ja, tu es on. Tu es on, azoi, sei. A Vogel. Ja, a Sach besser.
אז אך בסר. איזה בסתו ממש הקלן פייגל. פייגל. דו קנסת סטון. גלייבן זיך. פלי פייגל. פלי. נו? דו הקוק. איך ול איצט אבלוסטון. Azoi, und du wirst hacken dem Wind, weht von mein Mäuel und fliehen, flieh, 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 אוי, מביל נור, הגוען. לאי, לאי, כל הכבוד! שוויבל, איך את עשית את זה? דוס נשתיך, נשתיך, דוס איזון זרקל, דול. מדהים! ארחו דוסוף גיטון. פרפו, מדהים! איך עובדים, בין דוגי ונור, כדי מה סטופ ונטרסגן. לא יאומן, ממש... אה, כן. ממש, מצוי... מה? זה גור נשתיך. Wenn die Poem willkommen... Free your mind, and the rest will fall. אתה רוצה אולי להיפרד מהקהל? זה משהו לפרידה? כן? אתה רוצה להגיד להם משהו? בבקשה, אבל מהר, כי אנחנו חייבים לעבור לאייטם הבא. קדימה. כן? אין לנו זמן. מה, זה ארוך יהיה? לא, אוף. ממש תגיד שלום, תודה, ואנחנו... משכת אונז. אונזר בלוט איז גבורן אפקר. פרדל צייבת צופלש, משכת אונז, מתאברוכי אבדי ליפן, משכת אונז היין ולטיק, מפירת אונז דור דיגסן פון אגרויסט שטט צודר שחיטת צוליב דר צייבת צופלש. תזי, מה זה? זה אסתר שומיאצ'ר. איזה עגל אינטלקטואלי. מדהים. טוב, אז שיהיה לך בהצלחה, תעבוד על זה בבית, תתאמן על התעופה ובהצלחה, זמננו תם ודרך אגב גם זמנך. ועכשיו, שיר נחמד. Lacht und er lacht.